הלכה למשה מסיני שיש לעשות שינים בצידי הבית של ראש. כלומר, שינים שלושה ראשים בצד ימין של הבית ושין של ארבעה ראשים מצד שמאל של הבית. יש שתי דרכים להוציא את השין מהבית. לאחת קוראים בשפה ההלכתית חק כתוחות ולשנייה קוראים חק ירחות. מה משמעות הביטויים האלה? חק כתוחות זה שלוקחים דיסקיות מתכת שעליהן מגולפות האותיות שין ומצמידים אותם בכוח באמצעות מלחציים אל השינים וככה מעצבים את השין על ידי לחץ של הגלופה אל הבית ככה מפוסלות באופן אוטומטי השינים המושלמות אל הבית, מתוך הבית עצמו לזה קוראים חקטוחות לעומת זה חקטוחות היא נעשית על ידי גליפה ידנית של ה... מתוך הבית עצמו, כפי שאתם רואים בסרטון הנוכחי. השימוש בגלופות האלה הוא הרבה יותר פשוט, הרבה יותר נוח, והרבה יותר חסכוני מבחינת השקעת זמן עבודה. כי הוצאה ידנית מחייבת הרבה מאוד מאמץ והרבה מאוד מקצועיות של זה שמוציא את השין. עם כל זה, שיטת הח"כ פתוחות, כלומר השימוש בגלופות, היא שיטה מאוד בעייתית מבחינה הלכתית. יש לא מעט ראשונים ש... פוסלים כאלה בתים, יש דעות שמכשירים רק בדיעבד, יש מעט דעות שגמורים לכתחילה. התפילין האלה הן לא כשרות ברמת הידור גבוהה. משום כך, אני מאוד ממליץ לכם לקנות תפילין שהשינים שלהם הוצאו בהוצאה ידנית. זהו הידור בסיסי, זה הידור חשוב, זה הידור מאוד מרכזי בבתי התפילין. יתרה על כך, אני רוצה להפנות את תשומת לבכם שהרבה מאוד זוגות בשוק בנויות בשיטת החקתוחות. זה מסוג הדברים שאין אליהם מודעות גדולה והרבה מאוד יצרנים, במיוחד היצרנים הפחות איכותיים, משתמשים בשיטה הזאת. ויותר מכך, זאת אינדיקציה לדעת אם היצרן הוא יצרן יוקרה או שהוא יצרן חפר שמחפש כל דרך שבה הוא יוכל להזיל את העלויות כדי למכור ולהרוויח כמה שיותר על כל זוג תפילין. לסיום רשימת ההידורים הבסיסיים, הייתי רוצה להתעכב על עניין הקווים הישרים. כלומר, לשים לב לכך שהקווים של הבתים, קווי הבתים יהיו ישרים. ואני מדבר על הבתים של ראש. הנה לפנינו בית יפה, כשר, שכל הבתים... של הראש הם זהים פחות או יותר בגודלם, הקווים שמפרידים ביניהם הם קווים ישרים, ככה צריך להיראות בית. לעומת הבית היפה שראינו זה עתה, הנה בית שצילמתי אצל אחד מהיצרנים הפחות יוקרתיים, אלה שמייצרים בסדרתיות מאורות באיכות מאוד ירודה. אתם יכולים בעין גם לא מקצועית לראות עד כמה האור כאן הוא באיכות ירודה, ותסתכלו על המבטח שבין הבתים. המבטח הוא עקום לחלוטין. אתם רואים שהבית השמאלי הוא רחב מלמעלה וצר מלמטה, ואילו הבית השמיימין לו הוא עקום, והבית שעוד יותר ימינה הוא למעלה רחב, למטה צר, ואילו הבית הימני ביותר הוא בית שמלמעלה הוא בגובה ממוצע, אבל מתרחב ולקראת למטה הוא הופך להיות לגמרי צר. בתים כאלה הם בוודאי לא יפים. דרך אגב, בית כזה, אם אנחנו באמת נדאג שהמפתח שבין הבתים שרואים כלפי חוץ באמת יהיה תואם את המפתח האמיתי, הוא יהיה כשר. העניין הוא שלקוחות רואים את זה בעין לא מזוינת, אפילו עין לא מקצועית. בתים כאלה הם מאוד מכוערים, ואף אחד לא ירצה לרכוש כזה בית. מה עושים יצרנים במצב כזה? כאן הם נאלצים לרמות, למרות שביודעין. הם יודעים שהתפילין יהיו פסולות. כלומר, אתם יכולים לראות בתמונה הזאת כיצד הם חרצו חריצים פיקטיביים. בבית eh, מבחוץ, ויצרו חריץ שאינו תואם את החריץ האמיתי שנפער בין הבתים. הבתים האלה הם בתים פסולים לחלוטין. יתרה על כך, כדי לכסות על הפשע, הם גם שמים דבק לאורך כל הבתים, והבתים הם לא רוב פרודות, הם לגמרי פסולות כצורה מדבק שבין הבתים. זו דוגמה קלאסית לבתים שהם לא נדירים בשוק. יש הרבה. כלומר, כשרואים בית מאוד זול בשוק, יש סבירות מאוד גבוהה שזה בית שנעשה בצורה הזאת, ולכן שומר נפשו ירחק ויקנה א', רק אצל יצרני איכות, ודבר שני, יוודא שבאמת הבת, הקווים הם ישרים, ויעמוד על כך, על האחריות, שהבתים הם ישרים, הקווים הם ישרים, שהקווים הם פחות או יותר תואמים וסימטריים, וכך אה, יהיה לו תפילין שהן גם כשרות וגם מהודרות.